الشمش رد ليام الكحول روح خريشيت مرقيا بنين بتضار خيرايم بدم شبيت سياري مرخو نويم لأول يوم اتصور ولاكت شخفيم كمري شبي سفر فار كلتي فال ايام إلو يودا كما تخالي לא יודעת כמה תוכל לישון כבר חשבה לברוח מכאן זה לא עניין רק שאין לה לאן והיא נרדמת בהקיץ עם הגב ליד עם הראש בשם חושך זה מענה אנשים יוצאים יקרה שיקרה אם אפשר במקרה שציירים על עבר עוד לא מאמינים שנגמר בשביל שרה קטנית ורחם על בטן גליה ולא במקרה ובחנרות הרד עובר גובר בחצרות הפחד עובר צובר טוני מתרגשת נורא צער פעורה זה יקרה זה קרה העיר מתחת לפנה עם הגב ליד Yo hago un sayarim Yo hago un sayarim
بشتك اطفال ماما دايما يا دبي دو يا تامي نكلا في ان باتي موت بامشيك ايما يا لان بايت يا رب ابا بيبو بابشيسي ابا يتيني لابا رخوك مي اتبخا وتوخيك ابيتي لما لا بيتي الى ההר שהיד נפלצת עוד יש תותחים ירבתי על ההר אך הם מאיימים על דמשק הביתי למעלה ביתי לגולה שם יש חיילים אך לאהבה נגלם בצבעים של כחול ולבן אוכל וזוכל שאתה מרבן יהיה לנו בית ירום ידדי עם אבא בפובה ושסק ולא עוד אימא ידעתי ידעתי ביתי הבוכה זוכרת הביתי למעלה ביתי אל ההר שהיה כנפרצת עוד יש תותחים ילדתי על ההר Come on.
שבוע עובר כמה ימים אם
שלום כי מדוע זה הכל בפנים. תתגבר, כך עובר לי הכל להיפגע וליפול, כל אחד יחוד לכולן ומודה להיות חלשים, לא לעצום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעצום ידיים, גם בימים קשים, אינו בימים קשים. יש לי חדר משלי, כמו אני נע, כמה קודם משל, כמה שמוכרע. הם נתן בשבוע, או כבר כמה ימים, תשאל אותי מדוע זה עמוד. אומר לי הכל להיפגע וליפול, כל אחד יכול לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לעצום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעצום ידיים, גם בימים קשים, אפילו בימים קשים. Cuando se echaron
קורא לאלוקים ברחב של החיים לא נראה לאלוקים מתקפל בתוך בועה ונרדם לתשעה כאן בעיר הכי רעה Yeah.
צופים יקרים, ערוץ 33 מעמיד לרשותכם תיבת טלאול בה ניתן להשאיר הודעות, הערות, בקשות וכמו כן לקבל פרטים על אורחים שיתארחו בתוכניות. מספר הטלפון 057-33-0033. חייגו ואנו נשתדל לענות לפניותיכם מהר ככל האפשר. 057-33-0033. שרי חשבל כסלו וטבת חלפו חלפו ביה גם חסדר מסתן מייר סיוון תמוס באב ובבועלו ללינו ריח סבלדה והתחלנו את שירינו מהתחלה וכשרי לה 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 שידורינו בבית דרוש השנה בשמונה ורבע זה הווה בן שירים מתוך אלבומה מלך אמיתי בתשע לנשים בלבד. משדר מיוחד לרגל החג, הפעם אהרון פררה מסייר בירושלים ומשוחח על ההכנות לחג. בתשע וחצי, הלילה ינקלה לאן, תוכנית מיוחדת על התרבות היהודית בהנחיית יעקב מנדל. בעשר וחצי, קרלוס סנטנה ואורחים במופע על טבעי. באחת עשרה וחצי, סיירת החופים. שנה טובה מצוות ערוץ 33. 150 שקל רבותיי, תיאטרון באר שבע בשבילכם רק ב-85. רבותיי, אני רוצה לגמור. תיאטרון רבותיי הבימה במקום 125-65 בלבד, פעמיים הבימה, אחד הקאמרי, רבע, רגע, לא לדחוף. ינקלה משתגע ומחלק כרטיסים בחינם לכל מי שיודע את התשובות הנכונות לשאלות שהוא מכין לכם בכל תוכנית. אם לא תבואו, לא תהיו. אז הלילה, ינקלה לאן? דיווחים מהשטח, סיקור אירועי תרבות. כל זאת ועוד בערוץ 33 וברשת ב' ביום רביעי, מהשעה 9:30 ובמוצאי שבת, מהשעה 11 בלילה. אני כתבתי פוקס, סמנטה פוקס. מה, את לא יכולה לכתוב אותה, זה גם הולך לפי שם הפרטי. כן, אז למה מקודם ביוד את כתבתי אישיות ינקלה מנדל? כי הוא אישיות, הוא מנחה תוכנית תרבות בערוץ 33, זה אישיות. הלו, שימו לב רבותיי. לא הבנתי למה לא שומעים, לא הבנתי למה לא שומעים. חד חד חד. קפה תיאטרון השבוע, לכבוד ראש השנה, תעסוק בעניין המשפחה הישראלית, הנושא המרכזי אולי, בחברה הישראלית בהתקרב הימים הנוראים. עם הסופר חוקר הספרות והמשורר על ספר שיריו, אהבה לצמחי מרפסות, אור ציון ברטנה. עם מעצבת התפאורה והתלבושות פרידה קלפולץ אברהמי על ההצגה השיבה למדבר בתיאטרון החאן בירושלים. עם הסופרת יעל איכילוב על זמן פציעות, ספר שכל כולו מסביב לחתונה של המשפחה הישראלית. ועם דני ורטה, במאי הקולנוע של הסרט אספלט צהוב, שעוסק במשפחה הבדואית ובמשפחה הישראלית. ליד המיקרופון, עופר קלה. קפה תיאטרון השבוע בסימן המשפחה הישראלית. במקצוע שלו המטרה מקדשת את האמצעים. וסירוב פקודה משמע סוף הקריירה. זה אולי הצ'אנס האחרון שלו להחזיר את מעמדו, אבל אולי גם לאבד את נשמתו. קלן, על פי סדרת הטלוויזיה המצליחה מאת הסופר ג'יימס מיטשל. האקטואליה של השבוע, הפוליטיקה והנושאים הכי חמים בניתוח מעניין ומעמיק. הטור השבועי, אמנון זיכרוני, עודד גרנות ומיטב החוקרים, הפרשנים והמומחים מנתחים את המציאות ומעלים על הפרק את מה שבאמת חשוב לכם לדעת. הטור השבועי, בכל יום שישי, 18:00, כי ידע הוא כוח. כשימין ושמאל נפגשים, הם מורידים את הכפפות. ומי שנמצא ביניהם, שיישא באחריות לתוצאות.
אורן שחור וחיים מסגר, באש צולבת, ערוץ 33. נקודות אימות על מה שבין החילוני לדתי, שמאל וימין, מזרח ומערב. בהנחיית אלעזר שטרום ובהשתתפות דודי זילברשלג ואורחים נוספים שמנתחים את סודה של החברה הישראלית. נקודות אימות,